סטופ, נגעתי באדום. מה? שיטינגנטי, לוסנהנצ'י מיקיאן, צ'ומיאנגן, צ'ומיאנגן. צ'ומיאן צ'מסינגל, כאן בפסטיגל. בוא נתחיל איתה מההתחלה. אני רוצה מההתחלה. תשאיר לי את זה. והזברה קמה, פשטה את הפיג'מה, הלכה ולבשה מכנסיים וחולצה. אך מיד היא הבינה שאין היא מרוצה, מיהרה ולבשה... מה? רגע. אני יודעת מה מפריע לי. מה לבשה? מה לבשה הפיג'מה? הזברה? פיג'מה, פיג'מה מה, פיג'מה מה, פיג'מה, פיג'מה מה. עודד אמר להרים ידיים, עודד אמר לשים ידיים על הראש, עודד אמר למחוא כפיים, עודד אמר לספור עד 3. בכל יום שרו ורוקט שמלי עולי עולי טיפו, וכל הכפר את כולו קולט שמלי עולי עולי. עולי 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 עולי. תביט את עצמך ואת המשפחה, הבן של השכנים וגם את אחותך. מקום פשוט ענק, ממש בלתי מוגבל. אתה צריך רק להחליט, בואו, הולכים לפסטיבל.